הגוף שלי אינו נפרד מעצמי, גם כשהוא אינו כואב. והוא איננו רק ייצוג גשמי שיש לי בעולם הזה, להצטמצם אליו עד יעבור גלגול בזעם. הוא לא קיבול לתוצרי לוואי של אחרים. הוא לא מקדש לסבוח או זבחים. שנים של עבודה לקח לי לחבר אותו אליי, ללמוד לא להפקיר אותו, לבד, בשטח, טרף לאויב. בתור של המקלחת המשותפת, בבדיקה של הרופא, בקריז של אבא, או סתם כשהוא מציק, במסיבה כששתיתי קצת יותר מדי, בשיעור שבו המנהל החליט לדון עם הכיתה על מה אני לובשת, אצל זה שלא שאל ואצל זה שלא ידע לסבוע, וכשהחבורה הסתערה עליו ללא רחם. הגוף שלי קטן, מד חום אחד גדול, מד לחץ, מד לחוץ, מד שקר באמת, והוא נגיש, והוא רגיש, והוא פגיע ועצוב, והוא אני. היד הזו עליי עכשיו נוגעת בי. לא לברוח, לא להתנתק, לא להפקיר. היד הזו פולשת, מחללת, וחמה ומנחמת, ולוחצת על כפתור ההפעלה. הגוף הזה שלי בשליטתי. לא לעזוב את ההגה, לא לאבד כיוון. הגוף הזה מגיב כנגד רצוני. היד הזו כנגד רצוני. היד הזו, היד של המטפלת, של אבא, של הרופא, של כל אחד מאלה ששלחו, של זה שכביכול האב, של זה שהאמנתי שחבר, של הנהג מונית, של בעל הדירה, של זה שסתם עבר, של זה שהצטרפתי, של זה שיושב לידי כאן ועכשיו ולא ביקש רשות, היד של המנהלת הרודה בי, של זה אשר שולח מניפולציות רגשיות, ועוד יד, ועוד. הגוף שלי אני, מבקש מרחב בטוח. הגוף שלי רוצה לחיות, רוצה לנוח.